שדרות יהודית, זה רחוב שהוא קרוב לקריה, רחוב קטן, מוצל על ידי עצים, אבל הבעיה היא שזה לדעתי הרחוב שהכי קשה למצוא בו חנייה. יש פה גם בתי קפה, רחוב רומנטי, רחוב קלאסי של תל אביב הישנה. אז שימו לב, הבעיה היחידה ברחוב הזה שקשה למצוא חנייה. אני כן מצאתי.